טוב חברים, אני מנצל את הזמן הזה שאני בדרך מהעבודה לבית לצלם את הוידאו הזה, לנסות להעביר לכם איזה נושא, איזה דעה מאוד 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 חשובה. אוקיי, אז ככה, אני בדעה שאתם לא תצליחו לעשות כסף על חברות כמו טסלה, זאת אומרת הרבה כסף, ממש ממש הרבה כסף, זאת אומרת מה שנקרא הומרן. מה זאת אומרת הומרן? שמתם 5,000 שקל ואתם עושים אלפי אחוזים, זאת אומרת אתם יוצאים 50,000, 100,000. בחיים לא תעשו את זה על חברות כמו טסלה או כמו ביונד מיט, למרות שבאמת יש להם צמיחה מטורפת חברה. ביונד מיט, הובר, כל החברות האלה שקמו לפני כמה שנים, כן? שנתיים, שלוש, חמש, עשר גם. חברות שבדרך כלל אין להם עדיין שורת רווח, כן? יש להם הרבה הרבה הייפ מסביב, הרבה דיבור מסביב, כולם מדברים עליהם, כן? טסלה נמצאת בכל החדשות, בכל הפייסבוק, היוטיוברים מתים עליה, באמת, זה נהיה קלט, זה נהיה כמו... כאילו אנשים קונים את טסלה בשביל שידברו עליה או שיהיה להם על מה, על מה, על מה לדבר. קניתי טסלה, היא עשתה ככה וככה, אכלתי ביונד מיט. חברות מדוברות בלי שורת רווח עדיין, כן? בלי שורת רווח. עכשיו למה אתם לא הולכים לעשות כסף על זה? זה לא בגלל שהחברה, הערך של המניה שלה לא הולך לטוס. כנראה שהוא יטוס. העניין הוא אתם. אתם לא הולכים להישאר שם לכל האורך. אתם לא הולכים להישאר שם כי אין לכם ביטחון אמיתי בזה. אין לכם כמו נגיד קוקה קולה או פפסיקו או ג'ונסון אנד ג'ונסון. סתם ככה נזרוק שמות. אינטל, מייקרוסופט, אפילו גוגל לדעתי נכנסה לשם אפילו, פייסבוק עדיין לא, עדיין קצת צעירה, גוגל שם, כי כבר הם מראות שורות רווח מטורפות כבר כמה וכמה שנים. אז בגלל הרגש שלכם, אתם לא תוכלו להשאיר את הכסף שם. נגיד, אני אתן לכם דוגמה. אתם עכשיו משקיעים צעירים, אוקיי? ואתם אומרים, אני אכניס את הכסף לטסלה או לביונד מיט, ואתם דופקים 50% תוך חודש, או לא יודע, שבוע. אתם תמכרו את ביונד מיט, כי עשיתם סיבוב ואתם חושבים ש-50% זה הרבה כסף. זה כמצועה מאוד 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 גבוהה, דפקתם $2,000 נגיד. ואתם תמכרו את ביונד מיט. אבל כנראה שאתם לא תמכרו אותה בזמן, ואז יתחיל להתעורר בכם איזה עניין, למה מכרתי, אני צריך לקנות שוב, וכנראה שאתם תקנו אותה נכון או לא נכון. אז הנה עכשיו מתחילות להיות עכשיו הטעויות, נכנסתם נכון, הרגש מתחיל להיכנס, מתחיל להיכנס Fear of missing out, אתם מתחילים להרגיש חרדה מקטע של פספוס. אז יש אנשים אחרים שעושים כסף, אז למה אני לא? ואז אתם נכנסים, ואז אתם מפסידים, ואז אתם מתברדקים, משלמים המון כסף עמלות. כן? ואני רוצה להגיד לכם, התשואות הגבוהות ביותר נעשות עם זה שאתם משאירים את הכסף לכמה וכמה שנים. אני מדבר על מאות אחוזים, על אלפי אחוזים, כן, כולל דיווידנדים, תוסיפו על זה דיווידנדים, עוד 3%, 4%, אוקיי, אפילו אם זה 2%, תוסיפו לזה דיווידנדים, תוסיפו לזה קנייה מחדש, כן, אתם מאות אחוזים לפחות, אם לא אלפי אחוזים, אם לא עשרות אלפי אחוזים, כן, בואו נגיד, תיקחו את נטפליקס, אוקיי, חברים, תיקחו את נטפליקס, היא עשתה אלפי אחוזים, אבל אנשים לא עשו אלפי, כאילו, אנשים לא עשו את זה. למה? כי הם יצאו ונכנסו ויצאו ונכנסו, חברים. כי אנשים חושבים שהם דופקים מכה, שהם דופקים איזה 20%, 30% או 40%, אוקיי, עשית עכשיו 50%, ואז אתם מוכרים, ואז מה?
איפה אתם שמים את הכסף? כן חברים, אז אני מצטער פה על החושך הזה, אבל יש לי דעה חשובה להעביר, אז אני אעביר אותה ככה כמו שזה. אז המניה עושה את האחוזים, ללא צל של ספק, אבל אתם לא עושים, אתם לא עושים שליש ממה שהיא עשתה. בוא נגיד, אפילו אנשים שאוהבים את טסלה לא עשו שליש מהתשואה של טסלה. לא עשו. אנשים שאוהבים את פייסבוק לא עשו שליש מהתשואה של פייסבוק. למה? כי הם יצאו ונכנסו, יצאו ונכנסו. רק האנשים שנשארים for the long run באמת הרבה זמן קונים וקונים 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 ופשוט מחזיקים פחות ופחות מזומן, מזומן רק למצבי חירום, באמת לקנייה, כמו ש... כמו שאמרנו בכמה וכמה סרטונים, להישאר עם 5% עד 10% מסומן בחוץ, זה אומר יש לך תיק של 100,000, אתה עם 10,000 בצד, תמיד 10,000 מוכנים, יש לך תיק של 200,000, תהיה עם 20,000. אוקיי, זה יכול להיות גם, יכול להיות גם פחות, אבל תמיד טוב שיהיה סכום ככה נכבד לבאמת למצבים שהשוק מייצר לך הזדמנויות, השוק נותן לך אגוזים ואתה מתחיל לנגוס, לוקח אותם בזול. אז זהו חברים, זה למה אתם לא הולכים לעשות הרבה כסף על חברות שעושות תשואות גבוהות. אתם לא תעשו תשואה על חברה שעושה תשואה גבוהה, אתם תעשו תשואה קטנה מאוד, תשלמו הרבה עמלות, תיכנסו, תצאו, הרגע שלכם יתאה אתכם, כן, יגיד לכם הנה עשיתי, זה הזמן להיכנס, זה הזמן לצאת, זה הזמן להיכנס. בואו ניסו כבר לעשות את זה, להיכנס ולצאת בזמן, כן, לפי איזה... אתם חושבים שאתם יודעים, באמת. בואו, ניסו את זה כבר לפניכם, אנשים רציניים עם מחקרים ומחקרים ומחקרים, ניסו לצאת ולהיכנס במניה, בסופו של יום, אתם מפסידים והבית מנצח. טוב חברים, אז זה היה הסרטון הזה לגבי החברות, חברות חלום, חברות צמיחה, חברות ללא רווח. טוב חברים, עד כאן, נתראה בסרטון הבא.